בסוף השבוע נחשפה עוד פרשת גראס וסלפס. המפיק מוטי רייף נחקר במשטרה על שימוש אישי וחשף את שמו. גם השחקנית קרן מור נחקרה ועוד שחקן נוסף. לנו בכל אופן נמאס מהפרסה הזאת שנמשכת, אז החלטנו להדליק ג'וינט באולפן. בואו תעצרו אותנו. משטרת ישראל הנכבדה, ח"כים יקרים. זה אמנם קצת פתטי לעשן ג'וינט מול המצלמה באולפן, אבל נמאס לנו. נמאס לדרוש מכם להתעסק בעניינים יותר חשובים כמו הפשע ברחובות, השחיתות וההטרדות המיניות. נמאס מהכותרות המגוחכות שאתם מבקשים להשיג על הגב של הסלבריטאים. נמאס לחיות בסביבה צבועה שבה כולם מעשנים, אבל זה לא חוקי. נמאס לחיות בחברה שמאשרת אלכוהול ללא גבולות, אבל מוציאה את המריחואנה מחוץ לחוק. נמאס לפגר אחרי הרבה מדינות בעולם ולחכות ללגיטימציה מאמריקה. אני מעשן כי זה עושה לי טוב, אני לא פוגע באף אחד, אני לא משכנע אף אחד. בקיצור, נמאס לנו מהרדיפה היומיומית אחרי החופש.